העץ נשתל, צומח, מתפתח ומייפה את הנוף. אילו יכול היה, בוודאי היה מגיב על ההחלטות שהאדם לוקח בקשר לגורלו. אני עץ ארוקריה. אני בן 40 שנה. כמעט בכל גינה בנווה מונוסון יש עץ כמוני. אני חזק, גבוה מאוד, ויש ציפורים שאוהבות לקנן בי. יום אחד באו אנשים עם מסור חשמלי וסולם ארוך והחלו לחתוך לי את הצמרת. שמעתי שבעלי הבית שלי פוחדים שבחורף הרוחות יפילו אותי. הם הבטיחו לי לחתוך רק את הצמרת. אין להם לב? אבל אני נחתכתי ונחתכתי. צעקתי, די, די, תפסיקו לחתוך. והם לא שמעו. את הענפים והגזע הקרות שלי סחבו לפינת הגזם. מחר תבוא מסעית גדולה ותיקח אותי לחיריה, למקום שבו ממחזרים עצים כמוני. אני עצוב אבל חזק. אני אתגבר.